בתחילת דצמבר 2009 נשלם אחד משיתופי הפעולה המעניינים שנראו בישראל בתחום האנרגיה הירוקה. בבית ג'אלה, סמוכה לבית לחם, ניצב מתחם תלית הקומי, הכולל בית ספר יסודי ובית הערכה לצליינים. Here the winter is very hard. Sometimes the temperature it goes down to -2, -3 and it's very windy, very very windy. במתחם זה הוקמה בתחילת החורף מערכת סולארית יחידה מסוגה בישראל לתמיכה במערכת העסקה. הפרויקט הזה הוא יוזמה משותפת של חברת הענק הגרמנית פרוסטל בתמיכה של ממשלת גרמניה במטרה ליצור פרויקט למען איכות הסביבה ולחיסכון באנרגיה. חברת פרוסטל בחרה באקלים להתקנת הפרויקט ולליווי הפרויקט בהמשך בגלל הניסיון של חברת אקלים במערכות אנרגיה. אקלים וסביבה מוכרת בארץ היטב בתחום מערכות האנרגיה הירוקות, הקימה כאן את אחת המערכות הסולריות המתקדמות בישראל. יש לנו כאן בכל השטח של בית הספר למעשה 81 קולטים שמספקים גם ביום מעונן שאין בו ממש שמש, מספק, כל קולט מספק 15 קילוואט. הקולטים לא תלויים למעשה בטמפרטורה, במזג האוויר, אלא רק בחשיפה לשמש. כך שבעיקר ביום קר, אנחנו עדיין מקבלים כמות עצומה של אנרגיה מהגג, בלי שום קשר לטמפרטורה. המערכת מורכבת משני מכלים של 5,000 ליטר, שמשמשים אותנו כבנק של אנרגיה, כבנק של חום. זה האזור שלמעשה מקבל את האנרגיה מהגג שלמעלה, ושולח אותו לתוך מכלי העתודה, לתוך בנק האנרגיה שלנו. גם ברגע מעונן, אנחנו מקבלים טמפרטורה של 40 מעלות מהקולטים הסולאריים. ברגע שהשמש יוצאת החוצה ויש לנו הקרנה ישירה על הקולטים, טמפרטורה מגיעה תוך 10 דקות רבע שעה ל-100 מעלות, שאותם אנחנו מזרימים לתוך בנק אגירת האנרגיה שלנו. יש לנו פה את לוח הבקרה של המערכת, כרגע הוא מציג את אזור 1, טמפרטורה החיצונית 17 מעלות, טמפרטורת הגליקול בקולטים 90 מעלות, טמפרטורת המים 65 מעלות, שאנחנו מקבלים למעשה הכל כרגע מאנרגיית השמש. מאז שהפעילו את המערכת, המערכת יצרה 5,400 קילוואט בקירוב, וחסכה לעולמנו 2,080 קילוגרם CO2. מערכת הבקרה נשלטת מרחוק, גם המהנדסים בחברת האם בגרמניה יכולים להיכנס למערכת מתי שהם רוצים, לראות את באיזה מצב היא נמצאת, הם יכולים לשנות פרמטרים, המערכת נשלטת גם על ידי מחשבים שנמצאים בחברת אקלים, ובאופן עקרוני, בכל רגע נתון, אנחנו יכולים לדעת מה קורה בשטח. ובכך אנחנו מקבלים את היכולת לנצל ולמקסם את כמות האנרגיה מהקולטים ולהקטין את כמויות הסולר שנשרפות. המערכת הסולרית שנבנתה על ידי חברת אקלים וסביבה בתוך 6 שבועות בלבד, וזאת תוך שיתוף פעולה בין 3 עמים, צפויה לחסוך כ-15,000 ליטר סולר, שעלותם כ-80,000 שקלים בכל שנה. It was a cooperation between Israelis, Palestinians and German, and it was not really just good, and it was warm cooperation between us. החל מן החורף הזה יוכלו אורחי ותלמידי תלית הקומי ליהנות לא רק מן הנוף המדהים, אלא גם ממערכת הסקה סולרית מן המתקדמות בעולם.